היה איזה אחד החיילים שהוא היה אוסף מתנים של פלאפונים. וגם אני זוכר שהיה איזה יום אחד הגיע איזה חייל, לא יודע, והיה לו פלאפון חדש כזה, שאלתי אותו, מאיפה הפלאפון? אז אמר, מהמחסום, החלפתי את הסים. אלו, לקח לאחד הפלסטינים את הפלאפון שלו, הוציא את הסים שלו, שם את הסים שלו, והתחדש לו בפלאפון. כאילו, אמרו לנו לא לקחת דברים מהפלסטינים, כאילו במחסום כל הזמן מציעים לך, רוצה סיגריה, רוצה זה, רוצה הוא, אבל כאילו, אם אתה נתקע במשמרת בלי סיגריות ואתה רואה מישהו עם סיגריה, אתה תבקש סיגריה, אתה תקבל סיגריה. פלסטיני לא יבוא והתלונן שלקחו לו משהו, כי זה לא יקבל, לא נראה שזה יקבל שום יחס, וגם כאילו אם הוא כבר יגיע אל מישהו שיכול להתלונן, הוא יבקש אישור עבודה או משהו כזה, זה לא משהו, זה לא כמו שלי עכשיו יבואו ואני אגיש תלונה. עכשיו אין לו למי להגיש תלונה, על מי הוא יגיש תלונה? חייל במחסום, כאילו מי יתייחס לזה בכלל?